אגב אליכם, סליחה, 20 שנה, כל שנה אני עומדת כאן בחדרת קודש ומנסה מעט מניה לספר לך על מה שעבר עליי, עלינו 20 שנה, ואני רוצה לספר לך מה למדתי בשנים הללו, עליי ועל עם ישראל. ראשית, בשנים הללו הרגשתי כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, כמה הוא איתי בכל שלב, וגם כמה הוא דורש ממני עוד. למדתי שהקדוש ברוך הוא נותן מכה, ועוד איזה מכה. הוא נותן ביחד איתה כוחות להתמודד איתה. אתה צומח מזה, אתה גדל מזה, נעשה יותר טוב, אדם יותר טוב. שנה ראשונה הכאב ניהל אותי, הייתה שנה קשה מאוד, אבל לאט לאט עם הזמן, בלי לדלג על השלבים, למדתי לנהל את הכאב, לחיות איתו. הבנתי שהוא נשאר כאן לתמיד, ולכן חבל לריב ולהתווכח איתו. כל בוקר שאני קמה בשחרית אני אומרת, הבוחר בעמו ישראל באהבה. הבנתי מהר מאוד שהקדוש ברוך הוא בחר בי, ואני בוחרת בו כל יום לקבל את האיסורים שהוא נותן לי באהבה. השבת קראנו בפרשת עקב, זו גם הפרשה באותה שבת שנהרגת, הפסוק שמלווה אותי כל הזמן, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. כששואלים אותי מאיפה הכוחות, אני עונה את התשובה, מי שזוכר שהוא, הקדוש ברוך הוא, רק הוא, זה שנותן את הכוח, אז יש לך כוח כל פעם מחדש להמשיך. כל הזמן עומדת מול עיניי הצוואה שכתבת ביומן מסע לפולין, שהמוות הזה הוליד חיים, והדרישות כבירות ומחייבות. ואני כל הזמן מחפשת מהם הדרישות שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני. הרבה חשבתי על המשפט, מצווה מן המת שישתכח מן הלב. בהתחלה היה לי מאוד קשה עם המצווה הזו. איך ייתכן שדורשים מאיתנו, ממני, לשכוח אותך? אבל אז הבנתי שהכוונה שנשכח אותך בתור מת, ונזכור אותך בתור חי. זו המצווה, לזכור את כל המעשים הטובים שלך שעשית בחייך. ומה אנחנו שנשארנו כאן בחיים יכולים לקחת, ללמוד מזה ולהמשיך אותך. וזה בעצם מה שאני עושה כבר 20 שנה. יצאתי למסע בארץ בלי שתכננתי בכלל. הבנתי שאני יודעת שאני יוצאת למסע של חיים. זרקתי את המסע הכבד ויצאתי למסע של שליחות בעם ישראל. נסעתי לדבר עם חיילים, עם נוער, לחזק את הרוח, להעביר את הערכים שלך, של הנתינה האינסופית, בענווה כמובן. כל שבוע נסעתי 3, 4, 5 פעמים, לפעמים יותר, במשך 20 שנה, מרמת הגולן עד בד אחד, ממטולה עד אילת, בתיכונים, בצבא. לא יודעת איך זה קרה, לא היה לי שום גוף או ארגון שעומד מאחוריי, פשוט יצאתי למסע וחבר מביא חבר, ושנה אחרי שנה כל פעם קראו לי שוב ושוב לאותם בתי ספר, למחזורים, למסעות של פולין, בצבא ובעיר, בכפר, ואני אומרת שהקדוש ברוך הוא מילא לי כל פעם את היומן. זוכרת באחד הפעמים שהייתי בבית ספר, נקרא לו אליטיסטי. לפני שהתחלתי את השיחה, המנהל ביקש את רשות הדיבור. הוא אמר שאין לו הסבר, אבל אמא של בניה כבר פעם שמינית אצלנו בשיחות, אישה דתית עם כיסוי ראש, מתנחלת מהשטחים, ובכל זאת כל שנה אנחנו מזמינים אותך. אז תודה, הוא הוסיף, וכנראה הוא אמר, יש לנו מה ללמוד זה מזה. אז כן, אנחנו אחים. מסתבר שגם אחרי שנים המסרים עוברים וזוכרים. אני עד היום לא מבינה איך קרה הדבר, ואיזה השפעה יש לך כל כך רבה. הייתי לא מזמן בניחום אצל אחד החיילים. כמו שאתה יודע, אני עושה את זה כבר 3 שנים, הולכת לכולם, אפילו השבוע אצל יובל עזרא. הלוואי וזה יהיה החייל האחרון. אז כמו שאתה מבין, אני יושבת עם האמא מדברת, נכנס אדם מבוגר, ניגש אליי, אומר, שלום אמא של בניה, מה שלומך? לפני 8 שנים הייתי אצלי בבתי ספר, כמה פעמים, ואני זוכר כמה השיחות השפיעו עליי ועל תלמידיי. מזל שהוא הציג את עצמו כמנהל תיכון חדש ברמת גן, כי אני ממש לא זוכרת איפה הייתי, איפה דיברתי. זו דוגמה סתם, אחת קטנה, ויש לי מאות כאלה. בשנים האחרונות, תוך כדי המסע, שאני קורא לזה, הותר לפרסום, ראיתי איך שאתה משפיע אחרי כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה מעגלים, ולפעמים גם לא באופן ישיר. סתם סיפור קטן, הייתי לפני שבוע בבלינסון לבקר חייל שנפצע בתחילת המלחמה, ועכשיו עבר שוב ניתוח די רציני. אמא שלו ביקשה שאני אבוא לשמח אותו קצת, שזה ישמח אותו.
ואם כבר הגעתי לבילינסון, אז הוא אמר לי שיש פה עוד חיילים חדשים שנפצעו מהרחפנים בלבנון. אז כמובן נכנסתי לחדר של חייל פצוע, מילואיניק בן 52. כמו שאני נכנסת הוא מתרגש, מנסה לקום, לא הצליח, והוא אומר לי שבזכותי אשתו הרשתה לו ללכת למילואים בלבנון. לא הבנתי איך אני קשורה לזה, ואז הוא סיפר שהם גרים באשדוד, ואני הייתי שם בניחום אבלים. אשתו גם הגיעה, והיא שמעה שסיפרתי שיש לי גם עכשיו ילדים שהם בלבנון, בעזה. היא כל כך התביישה ואמרה לעצמה שאם אמא של הבן שלה שנהרג נותן לבנים שלה ללכת למילואים, אז גם היא צריכה. חזרה הביתה ואמרה לבעלה, אבי, יש לך אישור ללכת למילואים. אז כן, בזכותך, אמר לי המילואיניק, הייתי עכשיו חצי שנה בלבנון, ועכשיו נפצעתי, וזה בשביל המדינה. אז בניה, אתה מבין איזה השפעה יש לך? כן, גם האחים שלך, דובי ולישמע, עושים עדיין מילואים. דובי תחן מאות ימים. שמעת אלכסנדרוני? ולישמע לפני שבוע, ברוך השם, חזר מלבנון. ברגעי חולשה, אמרתי לאחים שלך, אולי לסבב הבא לא תצאו? ואז הם אמרו לי בדיוק כמוך, אמא, מי חינך אותנו? אמא, מי לימד אותנו שאנחנו פה שליחים? אמא, מי לימד אותנו שהכלל לפני הפרט? בקיצור, סתמו לי את הפה. שלא נוסיף עוד את אחותך בתל ובנצ'י שיצאו עכשיו לשליחות לשלומי, ליישב את הגליל, שלא נדבר על מורי אחותך ששליחה מאז שהתחתנה. כן, דור מיוחד, דור עינני. עוד לפני שקראו לאנשים למלחמה, הם קפצו ונכנסו להציל את האחים שלהם, דור הניצחון. 20 שנה וחזרנו שוב ללבנון, לאותו מקום שנלחמת. והפעם, ברוך השם, לא מדברים על הכלה, אלא על ניצחון. השבוע היינו במצפה, וכל פעם שאני שם אנחנו מתרגשים, חיילים עם מוטיבציה כזו גבוהה, מילואיניקים שעזבו הכל והגיעו, וכולם מדברים על הניצחון. כמו שפעם, לצערי לא דיברו, היום מדברים על הניצחון. המצפה נהפך לצומת מרכזית מאז המלחמה, וכל הזמן יש שם תנועה של גיבורים שנכנסים ויוצאים ללבנון. האמת שאני נהנית לראות את הכפרים מסביב, את קילה, הדייסה, הרוסים לגמרי, ובמקום מסעיות שבונות מנהרות, אנחנו רואים ג'יפים, נגמשים של צה"ל, מתפללת שישארו שם, ולא שחס וחלילה יחזירו שוב את המקום. כל פעם ששם אני מרגישה אותך, רואה אותך בנסיעה האחרונה ללבנון, עם החיוך, עושה לי כאילו שלום, ואומר, אבא, אמא, אוהב אתכם, סליחה שאני מכאיב לכם, אבל עשיתי מה שחינכתם אותי. 20 שנה, הזדמנות להגיד תודה. תודה לכל הקהל שפה, שמגיע כל שנה לכבד אותך. כבר 20 שנה, וגם כאלה שלא פה, ומלווים אותם, לחברים שלך, לחיילים, למפקדים, למשפחה שלנו, כל התמיכה, הליווי, העזרה, העצה, ולפעמים אני מרגישה לא נעים שאם אני מבקשת משהו, נראה לי שהופכים עולמות כדי שזה יתבצע. ויש כאן בקהל הרבה מפקדים שיודעים למה אני מתכוונת, ולא אזכיר את שמם. אז תודה לכולם. אני רק מודה לך בניה שבחרת כאלה חברים, כי היום הם חברים שלנו. אני רק אגיד שאני מאוד מאוד נרגשת, כי לפני שעה קיבלתי טלפון מיפתח, מפקד אוגדת 36, חבר טוב שלך, והוא סיפר, אנחנו נראה אחר כך בערב את ההקלטה, איך הוא הגיע בדיוק היום לחרבת כסיף, בדיוק היום ליחמו, כבשו את המקום ריק ממחבלים, יפתח עמד ואמר קדיש, וכל החיילים אחר כך שרו את התקווה. זה קטע שטלטל אותי ואני עוד לא קולטת בכלל. תודה לצבא על הקשר הרציף החם ולקצינות הנפגעים שבמשך 20 שנה לא פסחו מללוות אותנו. תודה לכם החיילים המילואיניקים שגם בשעה כזו נמצאים בהגנה על הגבולות. רפואה שלמה לכל הפצועים בגוף, בנפש ולמשפחות שמלוות אותם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כוחות. תודה על המתגייסים החדשים היום, ממש היום ברגעים אלה, יש לנו מתגייסים חדשים. יהיה השם איתכם בעזרכם, וכמו שבניה אמר ביום הגיוס, חינכתם אותנו לתת הכל, ולפעמים הכל זה הכל, כן. תודה לבורא עולם על השמחות שמרעיף עלינו החודש הזה, בניה, יש לנו 2 בר מצוות לאחינים שאתה בכלל לא מכיר, וחתונה לאוריה שאתה בכלל לא הכרת. אתה תהיה איתנו שם תמיד, מתגעגעים. תודה.